את הרגליים! בוקר טוב גם לך. בדיוק כמו בסרט בדרך לחתונה עצרים בלאס וגאס. יש לי את כל השיניים שלי. חוויות, חוויות, חוויות! לא נורא, עד הצהריים אנחנו בתל אביב. את שומעת אותי נכון, לבטל את הכל. אם מישהו מחפש אותנו, אנחנו בסיני. תחו לי תיק פלילי, תחו אותנו לכלא, ואתה יודע מה עושים לאנשים כמונו לכלא? הם מונסים אותנו בטוסיק. בחושך. אבי, תניע ותן גז. כיף חלק. הייתי בכזה ראש מאז שסרנגה הרג אצלי חספנית בבית בארסוף. הסרנגה קשור לסרטון. מי זה? זה שילוב של ג'ודו ואלימות במשפחה. עשינו פאקינג סקס עם אמא מוות! וואו!